אנחנו עוברים לסיבוב השני. פאצי, בבקשה. טוב, אז זה כמובן א' תיקון, לפני הניו יורק טיימס, איילה חסון הציגה את המסמך הזה, נדמה לי פעמיים, בשבוע שעבר. דבר נוסף שאני רוצה להציג, אורי, אני חייב את זה לך ולחברים ששמעו, היה לנו בוויכוח על סוגיית הקונספציה. וחשוב מאוד, מה שאני עומד להגיד לכם זה להעביר יותר את מה שלא הבהרתי בפגישה הקודמת, ואני אקריא את זה כדי לעשות זה מהר, ואני קורא את זה ממאמר שפרסמתי השבוע בסוגיית הקונספציה, וכך נאמר שם. ובכן, בין שאר תכונותיה המוזרות, אותם רכשתי בעברי כלוחם, מפקד וחוקר, עצם מעלת סוגיית הקונספציה במתכונת המקובלת מעלה לי את הסעיף. זאת משום הסלקטיביות הנהוגה בישראל. להתייחס לקונספציה שהיא כשלעצמה, אורי, תקשיב, לגיטימית לגמרי, ראייתה, וכאן אני מדבר על הפגיעה, רואים אותה כחזות הכל, מבלי להבין ולהפנים כי עצם אימוץ הקונספציה, אם ביטחונית צבאית או בכלל, אין בכך משום מתן היתר, חסינות או מכילה לשינוי בתורת הקרב, או לשינוי בסדר יומו של צה"ל, או לשינוי בפקודות הצבא, זולת שינוי לגיטימי בסדר קדימויות בהשקעות ובניין כוח ובהצטיידות ותו לא. הנקודה השנייה שאני רוצה לציין, יוצא לי לא רע שיתוף פעולה עם חיים, וגם למדתי את ההגדרה המעניינת בין צבא חושב או צבא תעשייתי. ומכאן בעצם באותה נשימה אני עונה לך, משה, תראה, קשה להבין, למי שלא מכיר צבא, קשה לו להבין מה קרה. ומה שאמרת מהמיד לבך, אמרת את זה וזה נכון. אפילו לאנשים שעסקו בחקר הצבא, אבל הסיבה לכך, ואולי אני מחדש פה לחברים, אולי תנסו להתעמק במה שאני אומר, שבעצם צה"ל נתפס בעיני הציבור על פי ביצועיו במלחמות, והרבה פחות מפחות על פי נוהגיו בימים של שגרה. ומה שקרה פה, ותראו, אין פה בכלל בעיית מודיעין, הבעיית המודיעין היא שולית, היא מרגיזה, אבל בשורה התחתונה, אתה שואל את עצמך, למשל, איך יכול להיות שבזירה חמה כמו עוטף עזה לא מתקיימים משחקי מלחמה? לפחות מדי שבוע, אם לא, פעם בשבועיים, אולי פעם בחודש. וכשאני אומר משחקי מלחמה, אני מדבר על משחק שמקיף את כל בעלי התפקידים. כל בעלי התפקידים זה כולל את ראשי המועצות, את האחראים על הביטחון, מפקדי כיתת כננות, וכל זה בראשותו של מפקד האוגדה. והדוחות על משחקי המלחמה בצבא מתוקן עוברים, עולים מעלה לאגף המבצעים, ועת לעת דנים בה בלשכת בדיון אלופים המתבצע לפחות פעם בשבוע. לא יכול להיות שצבא לא מבצע את זה, אבל מוישה, צהל לא ביצע. צהל לא ביצע. לכן הדגשתי בהתחלה שלקח הלקחים באסון הנורא היה חסרונה של משמעת מבצעית. נורא פשוט, לא צריך להעמיק מעבר לזה. ועם כל הכבוד ואומץ הלב,
את הפער האדיר בין סדרי עבודה. לאומץ לב המחישו אותם אלופים שיצאו לחצה להושיע בני משפחה וירו במחבלים, והמחישו אומץ לב הם ואחרים, לא רק אלופים. אבל זה בדיוק הבעיה. אין לנו צבא בשגרה. צה"ל, אתם הגדרת את זה יפה. צה"ל בימים של שגרה, ואני מאמץ את ההגדרה שלך בשתי ידיים, הגדרה של צה"ל בימי שגרה הוא צבא תעשייתי. וחמור מזה, נגיד ככה, ההערכה שהצבא התעשת ופועל כהלכה בחוצות העיר עזה, הוא פועל, הוא פועל באומץ, הוא פועל בתיאור, אבל רבותיי, זה לא משנה את העובדה שצה"ל של ימי השגרה לא היה ואיננו צבא. עכשיו, ליוסי, קצת להרגיז אותו, אני לא יכול שלא לציין את העובדה שבמהלך השנה אני כותב וכותב וכותב בעיקר לחבריי הקפלניסטים, אנשים שפיקדתי עליהם, שלחמתי לצידם בעיקר בחיסול הטרור ולימים במלחמת כיפור, ונבקש מהם, תסיתו את המאבק מהשטות הזו שנקראת השינוי המשפטי או הרפורמה המשפטית, ותעמדו כמוני נוכח המצב הבלתי נסבל של צבא הגנה לישראל, ותדרשו להעתיק את הרפורמה למערכת הביטחון ובעיקר לצה"ל. תחשבו מה היה קורה, ריבונו של עולם, אתם המחנה הנאור הזה שכל הזמן הדגיש את היותו ביטחוני, שהטקטיקה, ריבונו של עולם, הייתם משיגים שתי ציפורים בכדור אחד, באחת מצליחים, כי על זה יש קונסנזוס יותר מכל דבר, על נושא הביטחון, והדבר השני, יוסי, אני לא יכול לברוח מזה, יכול להיות שאם היו מסיתים את הרפורמה לתיקון מערכת הביטחון שלנו, היינו מונעים את האסון הנורא שאת נזקיו חווינו רק מקצתם, רובם עוד לפנינו, והאתגר הגדול הוא לעצור ולהקטין את נזקיהם עד כמה שניתן. והדבר ה... בעצם בזה אני חלקי מסיים בקטע הזה. פיים, בבקשה. טוב, קודם כל אני שמח על השיתוף פעולה עם פאצי. אני חושב שאנחנו מחזקים אחד דברי השני. הצבא הזה הפך באמת לתעשייתי כמעט על כל מרכיביו, לא הכל, אבל כמעט הכל. האווירה היא תעשייתית לחלוטין, להבדיל מלוחמת, מיצירתית, מפועמת, מאנרגטית, מנאבקת. זה צבא שהפך להיות מפעל. וזהו, וזה צריך שנות, וזה לא קל, וזו הנקודה הקריטית. מה שאני לא אוהב, ששמעתי את משה ברל, שהוא לא מבין מה קרה כאן, וזה חור שחור מה שקרה כאן, אבל אחר כך הוא תוקף, איך אומרים, בפול גז, את מי שהוא תוקף. אז אני נורא מצטער, או שאתה מבין מה שקרה כאן, או שאתה לא מבין מה שקרה כאן. כנראה שאתה מבין רק מה שאתה רוצה להבין. זה דבר אחד. דבר שני, יש בפיזיקה שזה מקצוע, איך אומרים, עלוב, מטומטם, חסר, סתמי, מיותר, שלא הביא את העולם לשום מקום, אבל יש אקסיומה
שנקרא סיבה ומסובב. סיבה ומסובב. אם אני נותן מכה לכדור, הכדור הזה אף. הכדור הזה אף, הוא לא יעוף אם אני לא אתן לו מכה. אני לא יכול לבוא בטענות לכדור שאף, כי מישהו נתן לו מכה. ואני לא מבין למה זה לא מובן. הממשלה הזאת היא שיצרה את מחול השדים הזה. הוא היה נפסק ברגע, ברגע שהייתה עוצרת. היא לא עצרה. אז מי מאשימים פה בדיוק? את הכדור? אני לא מבין את זה. מה שאני אכבין, זה שאנשים אומרים, אני לא מבין מה קרה כאן, אבל הוא אשם, וזה אשם, ואלה אשמים, והם עבדו נגד הצבא, והצבא נגד עבד, סבתא של... הלו, קצת היגיון, קצת בא. אי אפשר להעיף דבר שתוקעים בו, והוא אוכל, לוקח או לא לוקח, הכל רגשי, אבל טיפה היגיון, טיפה סילוגיזם, טיפה גיאומטריה, טיפה בסיס, הנחות יסוד, סיבה מסובב, ולא להעיף סתם. זה דבר שני. דבר שלישי והכי חשוב, אנחנו צריכים להתעסק עם מה שקרה, ואיך מסיימים את המלחמה הזאת, ולא כל הזמן להאשים אחד את השני, כי זה מה שקורה. אני לא מבין מה שקרה, לכן אני לא אתעסק מה שקרה, אבל הוא עושה ואתה... לא. אנחנו צריכים לראות איך מתקנים עכשיו. עכשיו. לא בעוד 8 חודשים, שנהיה חרבים פחות או יותר. יכול להיות שננצח. השאלה איך נעמוד על הרגליים, אבל. יכול להיות שנעמוד על רגל אחת, על חצי רגל. אנחנו לא בריונים כך גדולים. ולכן אנחנו צריכים להתארגן לגמרי, מוקדים, לאיך מתמודדים עם מה שקורה כאן עכשיו. קודם כל, ארגון של יכולת חשיבה מהירה, נכונה, שמתקן, שמאפשרת תיקונים מיידיים. זה קריטי, זה לא חיפוש רכי אשמים, זה לא ועדת חקירה, זה לא כלום. זה להבין מה קרה, אני חושב שלי זה מובן מה שקרה כאן. לי זה מובן. אז יכול להיות שלאחרים זה חור שחור. לי מובן, אני יודע מה קרה כאן. וזה צריך לתקן, לא רק את זה, צריך לתקן את הקונספט שמעליו, ואת המערכתיות שממעל, ואת כל התפיסה. ואני רוצה להגיד את הדבר הבא, שהוא העיקר שאליו התכיוונתי בעצם. לא, זה לא קונספציה, אבל תפיסת הביטחון עד היום, הייתה תפיסה שהתבססה על הכרעה והרתעה. או סליחה, הרתעה והכרעה. וזה נכון מול מדינות. זה לא נכון מול ארגוני טרור וגרילה. נכון שמדברים בעיקר בחוגים מסוימים על מיטוט החמאס, השתלטות על עזה, כיבוש עזה והעברתה לישראל, זה הכל שטויות. אין חיה כזאת. אין חיה כזאת. הם באותו מספר כמונו. אני מבין שאוקיי, זה נשמע טוב היום כשלאנשים דם בראש, וכשאומרים להם, נשתלט, נשבור להם את העצמות, נפרק תאים שלהם וכו', זה הכל שטויות. פשוט שטויות, אשכרה, אני שם את זה בין העיניים. מה שצריך לעשות זה שמדינת ישראל צריכה לעבור לתפיסת עולם חדשה של תפיסת הביטחון. תפיסת הביטחון צריכה להתבסס לא על הכרעה והרתעה, כי ראינו שזה לא עובד, לא הכרעה ולא הרתעה. היא צריכה לעבוד על תפיסה אחרת של צמצום יכולות היריב לאורך זמן, כל הזמן, ביוזמתה. זה מאוד אגרסיבי מה שאמרתי עכשיו. וזה לא למחר. ואחרי שנגמור את הסיבוב הזה, אני לא יודע איך לגמר, אם אנחנו לא נעשה כלום, ולא נעשה את השינויים שדיברנו, ואני דיברתי בסך הכל, הגוף חשיבה שימליץ המלצות אופרטיביות, מבניות, כבר עכשיו. אם זה לא יקרה, אז אני לא יודע, יכול להיות שזה יגמר ביולי, יכול להיות שיגמר באוגוסט, יכול להיות בעוד 2 שנים. הסיפור הזה.
מה יקרה כאן? אני לא יודע. שחברים שלי גרים בקפריסין, אנשים שעובדים בארץ ועובדים ממקומות אחרים, אנחנו לא נחזיק מעמד בצורה הזאת. מדינת ישראל עדיין, לכן היא צריכה לעבור לתפיסת ביטחון חדשה, היא מבוססת על מה שאני אמרתי לדעתי. כלומר, צמצום יכולות רציף, לאורך שנים, יישום על ידי ישראל. אני חוזר, צמצום יכולות יזום על ידי ישראל ורציף, לא כתגובה ל... ולא פונקציה של כוונות, אלא רק פונקציה של יכולות של הצד השני. לא אכפת לי מה הוא מתכוון, לא אכפת לי אם הוא מתכוון להיכנס או לא להיכנס, או מה שמדובר על, מה שדובר על דואן, שייכנס לצפון, או חמאס וכו', לא מעניין אותי. היכולות, אני מצמצם להם יכולות. למה? כי אני חי, אני החלטתי, מי שהחליט, זה המערכת הפוליטית דינית, וזה חשוב, היא החליטה לחיות על קווי הגבול החמים שלה מול ארגוני טרור גרילה, שהם רוצים לפגוע בישראל כל הזמן. לכן אתה חייב כל הזמן להוריד להם את היכולות, לצמצם אותם, להביא אותם למצב, לסף, שהם לא מסוגלים לעשות משהו רציני. את מה שכתוב בנייר הזה של ניו יורק טיימס, זה היה צריך להוריד כבר לפני שנה. ועוד הערה אחרונה, אם לפני שנה זה יצא, זה אומר שעבדו על זה לפני שנה וחצי. זה אומר שזה קרה כבר לפני שנתיים. לא כותבים מסמך כזה בחמש דקות. זה לוקח זמן לכתוב אותו, לערוך אותו, להפיץ אותו, סבתא שלי. אנחנו יודעים מה זה. זה לוקח זמן. יש לי הרגשה שאלה שמופיעים בטלוויזיה ומבלבלים את המוח לכולנו, הם הסיפור פה. יש לי מין הרגשה כזאת, לא בדקתי את הזמנים. אני גם לא קראתי את המאמר בניו יורק טיימס, אבל אני עושה חישוב קל. אני לא הולך שנה אחורה. אני הולך שנתיים אחורה. תודה. משה, קדימה. קודם כל, לגבי מה שאסא אמר, אני מקבל את הביקורת שלך. כלומר, שמצד אחד אני אומר שזה חור שחור, ומצד שני פתאום מתברר שאני מתחיל לדבר שזה לא כל כך חור שחור. זאת ביקורת שאני מקבל אותה. אבל אני רוצה להגיד, לחדד קצת יותר את מה שאמרתי בפעם הקודם, בסיבוב הקודם. אני... אני אגיד כי אני לא מעמיד עצמי בגודל של נביאי ישראל, מה שנקרא. אבל כאשר אדם רואה, וזה נביאי ישראל, רואה את החברה שלא עושה את הישר בעיני אדוני, אז הוא מנבא שיבוא עליהם זעם של אלוהים. זה מה שאני ראיתי בשנה הזאת. אני ראיתי חברה מתפוררת לחלוטין, ותכף אני אנסה קצת יותר להעביר דברים. ואתה אומר לעצמך, לא ייתכן שאין לזה מחיר לדבר הזה. לא ייתכן שלתרבות של שקר, פייק ניוז. אבל מי יצר את זה? מה זה משנה מי יצר את זה? אני כרגע מנתח, תסלח לי. אני לא דיברתי על השנים, אתה מדבר על השנים. תרבות של פייק ניוז, של שקרים, של אחידות דעים, כן? לא ייתכן שלא יהיה לזה מחיר, הרי יש מציאות לכל הרוחות. לא ייתכן שאנשים יתנהלו בצורה שהם מתנהלים ולא יהיה לזה מחיר. ולכן במובן הזה, אני רוצה להגיד, אתם מדברים על אחידות דעים בצבא לכל הרוחות. יש לכם אחידות דעים באקדמיה. האקדמיה ישראל, אין אקדמיה בישראל. לא רק, אין גם עיתונות בישראל. על מה אתם מדברים לכל הרוחות? מה אתם מספרים שיהיה בצבא, שאין בעיתונות ואין באקדמיה ואין שום מקום אחר בחברה הישראלית? זה הצבא, ותצרו את כל המערכות שלכם, את כל המערכות עם הבקרה, עם הזה, שני גופים שמבקרים אחד את השני, עם כל האליטה, עם כל האקדמיה חושבת אותו דבר, אז למה שאותם שני גופים שיצרתם לא יחשבו אותו דבר? ולכן הבעיה היא, ולכן אני אומר, ולכן הפרדה בין מוסדות לא תיצור את הבעיה. אנשים כאן לא מסוגלים לחשוב, אתה מדבר, אנשים... אני מדבר איתך על אקדמאים, פרופסורים,
אחידות דעים מדהימה באקדמיה הישראלית, איפה ראית דבר כזה? כן. ואותו דבר העיתונות, העיתונות, אין עיתונות בישראל, אין תקשורת בישראל, הכל אותו פשוט דבר, הכל... צודק. מה? אתה צודק. לא, אני, זה מה שאני ראיתי, עזבו, זה מה שאני ראיתי, זה מה שאני ראיתי. ולכן המחשבה שתיקונים מוסדיים, ועדות חקירה, זה, רפורמות, רפורמות, תסלח לי פרצי, לא, לא עשו שום דבר. כל האנשים, אותם אנשים שיכנסו לרפורמה שלך, הם יחשבו אותו דבר כמו הקודמים להם. הם יחשבו אותו דבר כמו הקודמים, מפני שכולם חושבים כאן אותו דבר, צריך להבין את זה. ואת זה אתה לא יכול לעשות על ידי הפרדה. זה, אנחנו, יש, אנחנו חולים, צריך להבין את זה, יש כאן מחלה עמוקה של חברה. ולכן בכל, בכל, ש, ולכן בכל ההצעות המוסדיות האלה של גופים נפרדים, הרי, הרי דיברנו עם אלכס על, על האבסורד הזה, ש... על תמיר, איך, מה שדיברנו עם אלכס, יועץ המודיעין הקודם, זאת אומרת, נו, מפקד המודיעין הקודם, תמיר איימן, היה האיפכא מסתברא, הבנתי, של, של, של המודיעין הנוכחי, או של שר הביטחון, הוא היה של גלנט, של כן, שר הביטחון. אבל, אבל אלוהים אתכם, הם כולם אותו דבר פשוט, כל, המלאח, כל אלה שעברים, תיקח את מצעד אלה שעברים כאן, הם כולם אומרים את אותם דברים, הם כולם אומרים את אותם דברים, ולכן בכדי, משהו חייב כאן, לכן הטענה שלי לגבי העניין הזה, מה שגילינו בשנה האחרונה, מה שגילינו בשנה האחרונה, זה שאנחנו מתפקדים ללא, ללא מוסדות בסיסיים של חברה נורמלית, ולכן השינויים שאתם מציעים לדעתי, לא יעבדו, לא יעבדו. אוקיי, תודה. יוסי, בבקשה. אני לא שומע. יוסי, לא שומעים אותך. יוסי! אני רוצה להזכיר משהו בקשר למה שנאמר לנושא המודיעין. יואל בן פורת ז"ל, שהכרתי אותו טוב, שבסוף ימיו הסתובב לו הראש לצערי, אמר, סיכם את, ה, את מה שקורה עכשיו במילה אחת. הוא אמר שהמודיעין הוא בונוס, הצבא צריך להיות מוכן ומוטרה כל הזמן כאילו ואין מודיעין. אני אומר לכם, זה מסכם את הכל. זה מסכם בדיוק מה שקרה בשבעה באוקטובר. אין מודיעין. זאת אומרת, היה מודיעין, הכל היה, כולם ידעו הכל, אבל כולם ידעו הכל והתמונה הייתה ברורה. אבל צהל נרדם. ולכן מה שיואל ז"ל אמר, 100%, ואני בשתי ידיים. טוב, לגבי השאר, סלח לי גם חברי אסה וגם, וגם ברד, התחלתם לטוס בגובה 30,000 רגל, ומתרשים פה דברים של חברה מתפוררת שמשה דיבר עליה, תרבות, התחולל פה עכשיו תרבות של ביזה מול עינינו. עם כל החבורה הזאת שיושבת, אישור תקציב 2023, 30.3 מיליארד שקל, שצריך ללכת ברובו לעוטף עזה למלחמה בכל. חלק מאוד גדול של התקציב הזה הולך לכל מיני פעולויות שאתם קוראים את זה, אתם נופלים על התחת, סליחה, מצחוק. בסדר? למערת המכפלה אנחנו נותנים כסף, למורשת גנדי 15 מיליון שקל, לתחזוקת מנהרת מנהרות הכותל, פעולת המנהלת לזהות יהודית 9 מיליון שקל, בינוי ושיפוץ במכינות הדתיות 20 מיליון שקל, פעילות תרבות חרדית 14 מיליון שקל, רשימה, רשימה שמסתכמת במיליארדי שקלים, שבמקום שתלך ללחימה ולשיקום התושבים הולכת לכל מיני, אני אומר, שטויות, שזה מדובר במלחמה. זה פשוט בדיחה, והבדיחה על חשבוננו מהכיס שלי, מהכיס שלך, מהכיס של כולנו,
מפזרים את הכספים. למה מפזרים את הכספים? וכולם אנחנו יודעים למה מפזרים את הכספים. כי מישהו רוצה לשמור על שלמות הקואליציה, ומישהו משחק בפוליטיקות קטנות בתקופת מלחמה. אז אתה מדבר לי, משה, על חברה מתפוררת וכל מיני דברים. הנה החברה המתפוררת שלך. זו החברה המתפוררת. חלק גדול מהחברה המתפוררת זה כל אותם אנשים שדואגים, אותו גפני ואותו סמוטריץ', שזה בכלל, זה שני דברים נפרדים בשגרה. הם שונאים אחד את השני סינת מוות, החרדים שונאים את החרדלניקים סינת מוות, זה שני תיאולוגיות שונות, אתה יודע את זה. אבל בשביל לגנוב ולבזוז את התקופה הציבורית, יש ביחד, הם ביחד. בוזזים את הקופה הציבורית, כל אחד לדברים שלהם. עכשיו, כל אחד מתחלל בשלל, והפטרון של כולם, הפטרון של כולם לא אומר מילה. למה? הוא מבסוט, אלה הפרוקסי שלו. למה שהוא יגיד? הם עושים את המלחמה בשבילו. הוא לא צריך להגיד מילה, בסוף הוא יצא נקי מכל הסיפור הזה. תראו, המדינה השתנתה לחלוטין מאז המלחמה. אנשים לא טיפשים, אנשים רואים מה קורה. ואתם רואים את זה עכשיו בסקרים. אותו סמוטריץ' לא עובר אפילו את אחוז החסימה, ולא סתם הוא לא עובר את אחוז החסימה. אנשים רואים מה קורה שם. אנשים רואים במה מתעסקים האנשים הקטנים האלה. במקום להתעסק בלחימה, ולהקדיש את כל כולם למה שקורה עכשיו, אני לא ישן עכשיו יום ולילה, אני לא ישן לא יום ולא לילה, ואני עוסק בנושא מסוים שהוא חשוב מבחינה ציבורית. סמוטריץ' ישן טוב מאוד, סמוטריץ' ישן וגפני ישן עוד יותר טוב. אז תראו, האנשים, אני אמרתי לכם, לא מטומטמים, ותאמינו, יום אחד זה יקרה, יום אחד זה יתפוצץ, וכולכם תלכו ל... לא רוצה להגיד לאן. ואני לא, אני לא בדברי פאצי שאמר, נכון, כולנו צריכים להיות מאוחדים, אבל פאצי, תראה מה הם עושים. אנחנו כולנו צריכים להיות מאוחדים, אבל תראה מה האנשים האלה עושים. איך אני יכול להיות מאוחד איתם? איך אני יכול להיות מאוחד עם האנשים האלה שגונבים אותי באמצע היום בריש גלי? בריש גלי, לא מתביישים. לא יכול להיות מאוחד איתם. תודה רבה. טוב, אז לפני שאנחנו עוברים לשאלות, אני רוצה להגיד משהו. גם לפצי וגם לחיים אסה, שמדברים על שינויים. כל העניין הוא שבני אדם לא משתנים. בני אדם לא משתנים, בין היתר משום שהם נותנים הצדקות למה שהם עשו בעבר. אבל הם גם לא משתנים, כי אם הם ישתנו, אז אנשים יבינו שמה שהם עשו בעבר היה טעות, ואז יורידו אותם מתפקידם. זאת אומרת, כל אלה שהם בעצם פרשני התקשורת וערוצי הטלוויזיה, והם מסבירים את הכל, אז הם מסבירים כדי להראות שהם לא טעו. אז אני אתן דוגמה, בניגוד לחיים אסה, שבדרך כלל אני אומר חיים מסה שהוא ידידי הקרוב, דרך כלל אומר, אני לא אתן דוגמאות, אבל אני בסגנוני בעד לתת דוגמאות. אז באים אנשים ואומרים, זאת טעותך, אתה לא צריך לתת דוגמאות כי אתה עוסק בבני אדם. אבל אם אתה לא עוסק בבני אדם, אתה לא עוסק בנושא עצמו, אלא זה הופך להיות כללי. אז בואו ניתן לכם דוגמה. עמוס ידלין, יש יהודי בשם עמוס ידלין, אני פותח את הטלוויזיה, אני רואה אותו, אני פותח ערוץ אחר, אני רואה אותו. עמוס ידלין הוא, אם אפשר לומר, הפרשן הלאומי. לא רק שהוא הפרשן הלאומי, אלא עד לפני כמה שנים הוא גם עמד בראש המכון לביטחון לאומי של אוניברסיטת תל אביב, או בקשר לאוניברסיטת תל אביב, ועכשיו הוא הקים לעצמו איזה חברה שהיא מספקת שירותי חשיבה. הרי חיים דיבר שצריך שיהיה חשיבה,
יש חשיבה. עמוס ידלין, יש לו קבוצה, אני לא יודע מה זה, חברה בעם או משהו אחר, איזה ממסד, שעיסוקו לספק חשיבה תהורה. זה פחות או יותר מה שהוא. עכשיו אני מסתכל בתור אחד שמפרשים אותי בגנאי כהיסטוריון פרובוקטיבי, זאת אומרת לא אומר את האמת, ומסתכל על ידלין. חבר'ה, ידלין היה ראש אמן, וידלין היה ראש אמן לא סתם, במלחמת לבנון השנייה. ובמלחמת לבנון השנייה, שרמטכ"ל היה בעצמו איש חיל אוויר, וידלין גם כן היה איש חיל אוויר, הוא מינה אותו, אז מה התברר? התברר שהרמטכ"ל היה בטוח שהכל ייפטר על ידי חיל אוויר. כשאני אומר הכל ייפטר, זה נושא משלוח שליחת הטילים. אז באמת את הטילים הכבדים פגעו די בהתחלה. אבל עד סוף המלחמה, רקטות עפו בכל הצפון עד חיפה. מה מתברר? מתברר שלאמן היה מידע על החפירות, על המחפורות בשטח הטבעי, בין העצים, בערים וכיוצא באלה. וזה לא ניתן, המידע הזה לא ניתן לכוחות המבצעים. זה נשאר באמן. זאת אומרת שאם רצו את זה לחסל או לפגוע או להתמיד, זה לא היה, זה היה באמן. והיו עוד כל מיני עניינים מודיעיניים, ובסך הכל אם מסתכלים על מלחמת לבנון השנייה, שיש קונסנזוס שהיא הייתה כישלון, בוודאי שהייתה כישלון, כי הרי לפי תפיסת אסה צריך לצמצם את היכולות. בעצם במובן מסוים מלחמת לבנון השנייה נועדה לצמצם את היכולות של החיזבאללה, שהיא בעצם היום, אפשר להגיד באופן כללי, האיום העיקרי על הרס המדינה. לא החמאס אלא החיזבאללה, וזה מקובל. אנחנו היינו אמורים במלחמת לבנון השנייה לצמצם, אפילו אמרו לחסל את החמאס. לא רק שלא חיסמנו את החמאס, את החיזבאללה, אלא הם יצאו עוד בניצחון גדול. בין היתר למה? בגלל ידלין. הוא נשאר בתור ראש אמן. פחות או יותר עד 2010, זאת אומרת איזה 3.5-4 שנים. והוא הופיע בוועדת חוץ וביטחון, חבר'ה, הופיע בוועדת חוץ וביטחון, ובין היתר הוא אמר ששיקמנו את ההרתעה. נו, אם שיקמנו את ההרתעה, אין בעיה בכלל, כי הם הרי מורתעים. פצי, אני בסך הכל מסכים עם ההגדרה שלך. אבל אני חושב שהיא יותר רחבה קצת, אבל אני לא רוצה להיכנס לזה. אבל ראש אמן אומר, הם מורתעים. אם, מי זה ראש אמן? ידלין, הפרשן המרכזי במדינת ישראל היום. הוא בא ואומר לוועדת חוץ וביטחון ב-2007, הם מורתעים. נו, הם מורתעים. פצי, זה הקונספציה. אבל הוא אמר דבר נוסף. הוא אמר שהוא מרוצה מזה שהחמאס מתחזק. הוא אמר את זה ב-2007, הוא אמר שהחמאס מתחזק, ובכל מקרה אין לו סיכוי לאיים עלינו. טוב, טעה, לא נורא, אבל כשאתה לא רואה פחות או יותר את מעמדו היום, כאורים ואטומים של החשיבה הטהורה, זה אני חוזר לך עם מסה, החשיבה, אז מה אתה רוצה? נגיד שיקימו מין מסגרת כזאת חיים, מי יעמוד בראש המסגרת הזאת? עמוס לא ידלין. עמוס ידלין. עמוס לא ידלין. עמוס, לא, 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 לא עמוס ידלין. לא, אני לא סתם אמרתי לא להיכנס לאלופים ושמות ודווין וכל השטויות האלה. דעתי על עמוס ידלין ידועה. חיים, אל תלמד אותי, אני יותר מבוגר ממך גם במחקר הצבאי. תשמע, תשמע חיים, אני מסכים איתך, אם הייתי חושב שעמוס ידלין צריך לעמוד, לא הייתי אומר את כל הדברים שאמרתי עד עכשיו. לא ימנו אותו. עמוס ידלין,
הרי מה שבמידה רבה, פעם נאמר שיש נגיד שלוש רשויות, אחר כך יש רשות רביעית וחמישית וכו'. אחת הרשויות שמונטסקיה לא כל כך עסק בו במאה ה-18, זה התקשורת. והתקשורת את עמוס ידלין הפכה להיות לחושב המרכזי הטהור, כולם עוסקים בפרטים, אבל הוא יש לו את מה שיש לו. נגיד שזה לא עמוס ידלין, הרי באופן אישי אני אפילו לא מכיר אותו, לא נפגשתי איתו בחיים. עם אבא שלו נפגשתי, זה נכון, ואבא שלו היה עסקן במפאי, והיה מזכיר התנועה הקיבוצית, אפשר להגיד בתהליך פירוקה, לא שאני מאושר מזה, אבל גם לא יושב שבעה. בכל מקרה, ולי בעצמי גם כן היה עם התנועה הקיבוצית מלחמה לא קטנה, שניצחתי בה, אבל אם אתה מנצח מין מונסטר כזה, אז אחר כך הם ירדפו אותך עד סוף החיים, וזה פחות או יותר מה שקורה. אבל לא זאת הנקודה. הנקודה היא שאם לא ידלין, אז זה ידלין אחר. אז מישהו דומה לידלין, למה חיים? נכון. כי כל מי שעומד בראש, היום יש המון מוסדות למחקר צבאי. מי עומד בראש המוסדות האלה? אנשי צבא לשעבר. אז מאיפה ייקחו את החושבים? עכשיו... אני אענה לך. רק אל תענה, אני, אל תענה אני, לי, אני כי, כי אני אענה לך. אני בעצמי... לא, אני תומך בך, לגמרי. אז אני יודע שאתה, אנחנו נפגשים מדי פעם, ומדברים על הנושאים האלה, לא? הרי אני הצעתי לך שתציע לרמטכ"ל הקודם וגם לרמטכ"ל הזה שיקח את אחד האנשים החושבים שהוא מחוץ לקופסה ויפגש איתו. מה התברר לך? אתה אמרת לי שאין סיכוי, הוא לא רוצה לשמוע בכלל וכולי, ואני לא רוצה להיכנס לפרטים. אבל בגדול, בשביל לסכם את העניין, שאלו את ז'בוטינסקי. ז'בוטינסקי הרי היה שמאלן, והיה פציפיסט, וכתב מחזה פציפיסטי, ולמד אצל גדול המרקסיסטים באותה תקופה של סוף המאה ה-19 ברומא. שאלו אותו, תגיד, אתה קומוניסט או אתה, אני יודע, נציונליסט? מה ענה ז'בוטינסקי? אני לא שייך לשום אידיאולוגיה. אני מתייחס לדברים כמו שהם. וכל הלאומיות של ז'בוטינסקי בין היתר התפתחה או לפחות קפצה בעקבות פוגרום קישינייב. כשהוא בתור עיתונאי בא לקישינייב וסיכם את העניין וראה את הדברים. עכשיו חברים, קישינייב ב-1903 זה גוש קטיף ב-2023. מעניין, 3 ו-3. ואז הוא הבין שאין דרך לתרבות השלום. תדעו לכם שבסוף המאה ה-19 וראשית המאה ה-20, תנועת השלום פרחה, היא מאז לא פרחה כמו שהיא פרחה אז. והיה בטוחים סוף המלחמות, הייתה תנועת שלום בינלאומית. מה הבעיה? הבעיה היא שיש היום, העלייה השנייה יצרה פה בארץ אידיאולוגיה של שלום. ואנשים שכל ראשם זה שלום וכל מחשבתם זה שלום, חיים, זה יותר גרוע מתעשייה, זה אפילו יותר גרוע מתעשייה, זה עבדות השלום. עכשיו מי שהוא עבד השלום אין לו במוח מקום כדי לחשוב על מלחמה, כדי לחשוב על נטרולים וכיוצא באלה. לשנות את זה בטווח הקרוב אין דרך, אין דרך, כי האליטה הישראלית ברובה, לא כולה, ברובה הם עבדי השלום. עד כדי כך שאפילו אריק שרון, כשהוא פינה את גוש קטיף בכנס הרצליה, מה הוא אמר? אריק שרון, זה יביא את השלום. כי אריק שרון הבין שהסיסמה שלום יש לה רייטינג והיא תביא לו קולות. זאת אומרת, אני לא רואה דרך, וחברים, יותר מכולכם ומכל האחרים, מי שמכיר לעומק את הנושא הזה של המאבק בעבדי השלום, זה אני, כי אני עוסק בזה 60 שנה כבר.
והדרך לשנות את זה היא איטית מאוד. אז יכול להיות שבעקבות מה שקרה בגוש קטיף, יהיה זעזוע. כמו שאמר פעם לנין לויצמן, רק קטסטרופות מביאות שינויים. עובדה שהקטסטרופה של יום הכיפורים לא הביאה שום שינוי. לא הביאה שום שינוי. הקטסטרופה הזאת אולי כן תביא שינוי, אולי לא תביא שינוי. אבל לא שינוי במקבלי ההחלטות ובאליטות. אצלם לא יהיה שינוי. אלא יקום דור חדש. והדור החדש הזה אולי ישנה, שזה עסק של 10-20 שנה, אבל צריך להתפלל שעד אז נשרוד. לפני שאנחנו... למה לך להגיב? עכשיו נשמע קולות. עכשיו, אלכס, שאלות. אין הרבה שאלות, יש כמה, אבל בוא נתחיל משאלה פשוטה. בין כה אתה תמיד נותן רק שלוש. למה פורקו כל שדות המוקשים לאורך כל גבול? פורקו בתעלת סואץ פורק, אבל מתי עוד פורק? לא יודע, אין לנו שדות מוקשים נגיד ליד עזה, בגבול של עם עזה. אז השאלה צריכה להיות למה לא הניחו שדות מוקשים. אולי. למה לא הניחו מוקשים בגזרת עזה? וגם אני שאלתי. טוב, שאלה נוספת. תראה, לגבי מלחמת יום הכיפורים יש טענה שפורקו שדות מוקשים. והטענה הזאת מחזקת את הקונספירציה. אבל בשביל ממש יש עדות של אנשים שטוענים שאנחנו מאנשי הנדסה קרבית עסקנו בפירוק מוקשים. אבל אין לזה, אם אפשר לומר, אקדח מעשן, אין מסמכים שהייתה פקודה לכך. אז דוחים אותם, אומרים שמספרים סיפורים. כן. טוב, יש שאלה לגבי לוגיסטיקה של חמאס, אני אנסה לתמצת אותה, למה אנחנו לא מצליחים, כי אנחנו עדיין נלחמים ויש לחמאס לוגיסטיקה שמזרימה נשק כנראה ממצרים, למה אנחנו לא מצליחים לקטוע את הלוגיסטיקה של חמאס? נו, חיים, מה אתה אומר? קודם כל, זו שאלה קשה מאוד ואין לה תשובה. אנחנו לא מצליחים כי אנחנו לא מצליחים. כלומר, אם הייתי יודע למה אנחנו לא מצליחים, אז הבעיה הייתה נפתרת. אני חושב שאנחנו לא יודעים למה אנחנו לא מצליחים. אבל אני יודע למה. כי את דרך פילדלפי נטשנו. היינו צריכים שהגבול עם עזה אנחנו נשלוט בו. בין מצרים לעזה. גם לפני זה, אורי, גם לפני זה, החמאס יכול היה לעשות. טוב, השאלה הבאה שאני שאלה, למה אתה מדבר מטלפון סלולרי ולא ממחשב? כי אתה נתקע כל הזמן. טוב, אורי, בוא נעזוב. לענות, אורי, אני רוצה לענות. אתה, נעזוב את חיים שהוא תקוע. כן. אורי. דבר. אורי. האוטו שלי, פשוט המחשב שלי עוד... דבר, חיים, אתה פשוט נתקע. קניון שאם פתח רק מחר בבוקר. טוב, פצי, דבר. מה אני? חיים, פצי, אמציה חן, דבר. התשובה היא מאוד פשוטה. חמישה אירועי טייקו, כך אני קורא להם, ניהל צהל מול החיזבאללה, מול חמאס והג'יהאד בעזה, ואיש לא, וכולם כמובן היו לא בכדי התואר טייקו, שהוכיח שהלוגיסטיקה שלהם מספקת לנהל קרבות עם צה"ל ולמנוע מה שנקרא איזשהו הישג קרקעי מהצבא הגנה לישראל. וצבא הגנה לישראל, עכשיו יש, חוזרים לקונספציה של הערכה שהחמאס מורתע, לא ראו בזה צורך. כי הרי אם מישהו היה עוסק באמת בצורה רצינית, בניגוד לקונספציית ליבני את אהוד ברק, ומותיר את המנובלים האלה בחיים, המנובלים כמובן זה החמאס והג'יה, אז מן הסתם היה נותן גם מענה לבעיה הלוגיסטית. אבל פאצי, אני יכול להגיד לך שאני הייתי מעורב בזה אפילו, ניסה לחסום את, את העברות נשק האלה,
מאמצים עצומים נעשו, אמנם אני מדבר בעיקר על ידי המודיעין וכולי, וכולל היכרות די עמוקה עם 20 אפילו. אני יכול, זה פשוט קשה, הם מצליחים להעביר. אגב, גם ללבנון, הסורים מעבירים כלים איראנים, למרות המאמצים שלנו לחסום. זה אפשרי, פשוט זה אפשרי, אי אפשר לחסום גבול באופן הרמטי, וצריך להבין את זה. אני רק רוצה להעיר הערה לגבי מה שאורי אמר לפני, כי אתה, מה שאמרת אורי, אמרת בעצם שהכל אבוד. אם מדינת ישראל לא תצליח להקים גוף חשיבה, שהוא לא... בינתיים הכל אבוד בנייד שלך. תגיד לי אתה, שאתה איש טכנולוגי כזה, לא מסוגל שיהיה לך זום יעיל? אם אפשר, אפשר, יש, אם אין לאלכס עוד שאלות, אני גם רוצה להגיב על משהו. יש עוד שאלה אחת, אבל אתה בבקשה. לא, תגיב, תגיב, משה. אני רוצה להתייחס למה שאמר חיים, שלא יהיה עמוס ידלין, ואני מזדהה לחלוטין כמובן עם התשובה שלך. אני רוצה לומר מה יקרה שימונה אדם שחושב מחוץ לקונספציה. זה מה שאנחנו מחפשים, לא? אני אגיד בדיוק מה יקרה. קודם כל הוא יגלה עד מהרה. ככל שאדם אוהב תרסומת, אוהב תקשורת, הוא יגלה עד מהרה שהתקשורת, מה שאורי קרא תקשורת השלום, אני לא בטוח שאני מגדיר אותם ככה, היא נגדו. כלומר, הוא יגלה שתוקפים אותו כל הזמן. ואם הוא יהיה בן אדם מספיק חזק, אם הוא יהיה בן אדם מספיק חזק, הוא יעמוד בזה. אבל אז יתחיל משהו אחר. מה שיתחיל אחר, וזה אני אומר על התרבות שהשתלטה כאן וזה, ואני לא חוזר בי ממה שאמרתי בבגידת האליטות. אני אומר את זה בצורה חד משמעית. יתחילו לפשפש בעברו. אם כבר לא היו דברים קודם, להוציא את הדברים החוצה. וזה לא חייב להיות אמת, זה יכול להיות משהו בגדר של השערות בלבד. סתם זורקים משהו. הבן אדם הזה יגלה עד מהרה שהחיים שלו הופכים להיות לגיהנום. ולכן יש לו שתי אפשרויות. או לעזוב את התפקיד שלו, או לחשוב כמו כולם. בדרך כלל מה שקורה שהם הופכים לחשוב כמו כולם. הם מגלים מאיזה צד, ולכן כל הסיפור הזה של חשיבה מחוץ לקונספציה הוא בלתי אפשרי. בגלל רביב דרוקר הוא בלתי אפשרי. בגלל התקשורת הישראלית הוא בלתי אפשרי. ממש טוב. מפני שבאותו מובן שאין אקדמיה, וגם, אתה יודע מה, גם האקדמיה, כל הגופים הביקורתיים, אין גופים ביקורתיים בישראל. יש מחשבה מונוליטית, ולא רק זה, תרבות השקר, אתם כל הזמן מדברים על תרבות השקר, זאת התרבות ששולטת בתקשורת הישראלית. תרבות השקר, תרבות הפייק ניוז, תרבות חוסר האחריות, למה שזה לא יהיה בכל המנגנונים בארץ? למה שזה יהיה שונה כאשר הגוף שלכאורה ממונה שזה לא יהיה, הוא כזה. ולכן הסיפור הזה של חשיבה מחוץ לקופסה לדעתי הוא בלתי אפשרי במערכת הישראלית. חיים, אתה צודק לגמרי, זה הכל. חיים, אתה רוצה לנסות עוד פעם? כן. אבל כן. שומעים אותי? בינתיים שומעים אותך. תראו, יש אנשים טובים, לא הרבה, יש אנשים יצירתיים, צנועים, חכמים, וזה לא עמוס ידלין כמובן, ואני לא יודע מה פתאום הפכנו אותו לאיזה הורים בתאומים, הוא לא היה אף פעם. בוא נגיד ככה, יש אנשים כאלה, והבעיה היא כזאת, כשאומרים אני מחנך ליצירתיות, שאני שומע כל מיני מחנכים, צריך לחנך ליצירתיות וחשיבה מחוץ לקופסה ויזמות, זה לא הסיפור. אדם יצירתי הוא אדם יצירתי, הוא בדרך כלל נולד יצירתי, או שהיצירתיות שלו היא דבר שמתפתח בו בגילים מאוד צעירים. אתה לא יכול לקחת פקיד בבנק והפוך אותו ליצירתי, או זה לא ילך. יש גם פקידי בנק יצירתיים, אני לא רוצה להשמיץ אותם. זה דבר שבא מהטבע, זה בן אדם, זה האופי שלו. יש אנשים, לא הרבה, מעט. עכשיו, אתה לא יכול לקחת מישהו ולהפוך אותו לכזה, או לדרוש ממנו להיות כזה. מה שאתה כן יכול לעשות, אתה יכול
לחנך או לגדל או ללמד מנהלים לבחור אנשים כאלה. זה הסיפור, ואנחנו לא עושים את זה. כלומר, ברגע שמנהלים פה, מפקדים, מנהלי מחלקות, מנהלי אגפים, מה שאתם רוצים, מפאת, מפאת הולך רק לפי הגודל, אני משמיץ אותו. הוא הולך לפי הגודל, יש חברה גדולה, הוא הולך איתה. היצירתיות היא, לא נמצא בחברות גדולות, תמיד בחברות קטנות, אבל זו דוגמה אגב, כי אנשים רוצים להצליח, אבל באופן עקרוני, אם אתה מחנך ומלמד מנהלים, לאתר אנשים יצירתיים ולתת להם כוח, ולתת להם את האפשרות להתבטא, ולעשות דברים, זה כל הסיפור. עכשיו, גם את זה יש. גם את זה יש. כלומר, מישהו למעלה, בסופו של דבר, צריך לבחור את המנהלים הנכונים, שמסוגלים לאתר את האנשים היצירתיים האלה, ואגב, גם לא כולם חייבים להיות יצירתיים, יכולים אחד, שניים שיהיה סדר גם בבלגן, אבל אז אפשר לייצר את הדבר הזה ולהציל את המדינה הזאת. אני אומר לכם, דעתי היא חד משמעית, להציל את המדינה הזאת תמון שם, בדבר הזה, לא בשום דבר אחר. נביא מערכת נשק כזאת או אחרת, או לייזר, תלת ספרתי מהים ומפתח תקווה, זה שטויות. אנחנו עבודים, אם פה לא יש שינוי, בכל מה שנאמר פה, כולל מה שאמר משה ברן. אני רוצה רק לתת לך אינפורמציה. ב-1994, כן. זאת אומרת, אנחנו מדברים כבר לפני כמה, 30 שנה. ב-1994 אני פרסמתי ספר. ממשל חדש לישראל. יש ספר כזה, אתה יכול למצוא אותו בספריות. מה שאתה אמרת כתוב שם. מה קרה? שום דבר לא קרה. שום דבר לא, לא קרה. אבל כל מה שאמרת, ויותר מזה למה, כי שם בכל זאת יש איזה 200 עמודים, אז פיתחתי פה, פיתחתי אבל שם. אבל אני אגיד לך מה ההבדל. אני אגיד לך מה ההבדל. שאני אומר את זה עכשיו במשבר, ואתה כתבת את זה בימים נורמליים. לא, אז אתה לא אשם. גם אני לא חכם גדול. לא כל כך אני אומר נורמלי. זה עכשיו במסבר. זה היה בתקופת הסכם אוסלו, ובתקופת הסכם אוסלו הייתה מהומה אדירה, מאוד לא נורמלי זה היה. טוב, משה, כן, רצית לדבר, משה, רצית להגיד משהו. לא, אני כבר אמרתי. אמרת. אלכס, שאלה נוספת. טוב, הייתה שאלה לדעתי מאוד חשובה, מה אנחנו עושים עם הצפון? זאת אומרת, שאלה היא כזאת. ארצות הברית לא רוצה להתערב ולא רוצה ללחם בצפון, והאם ישראל לבד יכולה לעשות משהו, ואם לא, אז מה נעשה? פצי, מה אתה אומר על הצפון? התשובה היא טבעית ומתבקשת, שכעת לצערי הרב היא לא מתבצעת, וההכנה של המטה הכללי בתור נקודת התורפה של כל מלחמות ישראל, עומד המטה הכללי בראש מה שנקרא מערכת הפיקוד והשליטה, שהיא נקודת תורפה, כבר אמרתי, ואני אחזור על זה עוד 100 פעם. מישהו מדבר. חיים, אתה פותח רדיו ושומעים אותך, שומעים הכל. כן. המצב הוא שלמרות שהגייסות מצויים שם בצפון, אבל בעיית הבעיות לדעתי זה המטה הכללי, וההחלטה כרגע להילחם בזירה אחת ולא בשתיים היא החלטה נכונה, אבל נראה לי שניצול לא נכון, זאת אומרת, המטה הכללי עסוק יותר מדי בלחימה בעזה, ואין הכוונה להזכיר את הלחימה שם, אבל חייבים לתת את הדעת גם במשחקי מלחמה, תוך כדי הלחימה בעזה, לבחון מצבים של בהם צה"ל נאלץ להילחם, גם בצפון, בזירה המערבית ובזירה המזרחית, כלומר מול הסורים, וכבר נגעתי באיום הזה שמשתקף מירדן ובכלל, ולכן הגישה כרגע נכונה, אבל חייבים להשקיע מאמץ
בהתכוננות לזירה הצפונית. אגב, התכוננות כשהיא גם נראית באופן מוחשי, יש בה מימד של הרתעה. חיים, אתה רוצה להגיד על זה משהו? מה עם הצפון? כן. אני חוזר על מה שהצגתי לפני שעה, שישראל לא צריכה לחפש הכרעה, כי הגופים האלה, כי מאוד קשה להכריע אותם, אם בכלל, וגם ההרתעה מולם היא כבר מילה, לדעתי, לא רלוונטית. מה שרלוונטי זה צמצום היכולות שלהם. אני חושב שישראל צריכה לעשות גם מול חיזבאללה וגם מול חמאס, מהיום והלאה, ללכת בתפיסת ביטחון חדשה שיוזמת צמצום יכולות כזה, רק יכולות, לא כוונות ולא מודיעין ולא 8200 ולא הזנות ולא בטיח. לא מעניין מה הם אומרים. יש להם ככה וככה וככה, אני עכשיו יוזם פעולה להוריד את זה. עכשיו, איך עושים את זה כך שגם לא תאבד את הקואליציה שאתה רוצה להיות בתוכה, זה כבר תרגיל בפני עצמו, שאני לא נכנס אליו עכשיו, זו אמנות בפני עצמה שצריך לדעת לעשות אותה, ואפשר לעשות אותה, ואני אומר פה על שילוב פעילות וידיים של הדרג המדיני והצבאי ביחד, שיכולים לעשות את זה. זה הדבר היחידי שמדינת ישראל יכולה לעשות, זה לצאת מהברוך, ממחר והלאה. עכשיו, לגבי חיזבאללה, צריך לחכות קצת. לא צריך עכשיו לעשות את זה. צריך למצות את העניין עם חמאס, יש לנו פה פצע ענק, פתוח. חיים, אז איך אנשים יחזרו? איך יחזרו תושבים? אני אענה לך. שני דברים. אחד, הם לא יחזרו מיד. אי אפשר לדרוש מצהל לעשות משהו יכול להביא. לא נשכח, חיזבאללה יכול לשגר על ישראל, בוא נגיד, אלפי רקטות ביום, גדולות, חלקם מדויקות, זה לא סוד. וזה, אני לא בטוח שישראל ערוכה לזה, או רוצה בזה עכשיו, היא צריכה לגמור עם החמאס, ורק אחר כך. אז אנשי הצפון יסבלו קצת, אין ברירה. אני לא חושב שיש ברירה כזאת, אין ברירה. אתה חייב להבין, אנחנו כולנו חייבים להבין, אבל אני חושב שזה מה שיקרה גם. אנחנו מול החיזבאללה עכשיו, בהרתעה דו-צדדית, לצערי הרב, אבל ברגע שנגמור עם החמאס, אם נגמור, ואני מקווה שנגמור, ולא נהיה טיפשים, ונגרר לתוך בוץ עזתי, נוסח עיראק, כמו שהאמריקאים נכנסו, ונבין שלפעמים כבר אתה לא מרוויח שום דבר, אתה רק סתם הורג עוד שתי פלסטינים ועוד ארבע, וזה לא עושה את הקרוב חמוץ. אתה צריך לצאת, אפילו שאתה נחשב כאחד שלא ניצח. לא ניצחנו, בסדר, לא ניצחנו. לא נורא. לא חייבים לנצח. אז צריך להתחיל לפתח גם את בניין הכוח, וגם את תכנון הפעילות של הכוח, איך פועלים נגד שני הארגונים האלה, לאורך שנים, באופן אקטיבי, ומקטינים את היכולות שלהם כל הזמן. טוב, אני מציע שבנקודה זו, רגע, ברור. כן, משה, רצית להגיד משהו. כן, אני קודם כל, בוא נגיד ככה, אני לא מבין שום דבר בענייני צבא, כמו שחיים אומר תמיד, וזה באמת נכון, ולכן לא יכול להשיא את סוד. אבל בעיניי, הניצחון המוחלט בעזה, ואני אומר ניצחון מוחלט, חד משמעי, שלא יהיה מוטל בשנייה בספק, הוא חלק יסודי בסיפור של חיזבאללה. אני חושב שאם יקרה מה שחיים עשה אומר, שלא יהיה ניצחון, שישראל עבודה, יאכלו אותנו כולם, אם לא יהיה משהו חד משמעי וברור בעזה. טוב, לקראת סיום תמיד אנחנו שומעים איזה משפט אחרון של פאצי. פאצי, המשפט כן. האחרון, כן. לא משפט, אלא שלושה. יותר. בבקשה.
ראשית, מה שאמר חיים, תראה מבעד לדברים, ואמרת והערכת, אבל בעצם זו תפיסת הביטחון שהחזיקה המים עד כולל מלחמת שלום הגליל 1982, זו התפיסה של קיר הברזל של ז'בוטינסקי, זו התפיסה של ניצח דוד בן גוריון, שהמוטיב לכל התפיסה הזו מהווה הברירה. הברירה לעשות את הדברים, הערה ראשונה. הערה שנייה, זה דווקא לדברים שאמר יוסי, חברים, מודיעין, יחשב לרכילות, אלא אם עובד, הוכר ותורגם לתוכניות מבצעיות, שלאחריהם מתקיימים נועלי קרב ומשחקי מלחמה. והערה שלישית, והיא אולי מקילה על התחושה הקשה של כולנו במצב הנוכחי, רבותיי. דיברתי על סיבות האסון. סיבות האסון הן פרוזאיות לגמרי. סיבת האסון שארגון, אפשר להניח על פי ביצועיו שגילה מקצוענות, והכוונתי לחמאס, פעל נגד מדינת ישראל, שלזו לא היה צבא. לא חשוב למה לא היה צבא כדי לעמוד מול האיום. הצבא למעשה קבל את עצמו, והוא קבל את עצמו כתוצאה מהוויית השגרה, שהיא לא הוויה צבאית. היא לא הוויה צבאית, רבותיי. דיברתי על משחקי המלחמה. תראו דבר כל כך פשוט. הרי לא מדובר על גבול, על גבול הצפון נגיד, שהוא פחות דינמי. הגבול של עוטף עזה הוא חדירות ויריות ורתיחות ולא מאז שנטשנו את הרצועה. ואני לא מדבר כרגע על הנטישה כגורם. אבל זה מה שהיה, ואתה מצפה מזירה חמה כל כך. אני לא מדבר כרגע על הסייבר ועל 8200 ועל אותה ורדה וכל מיני גיבורים שיצוצו. בנוסח שהיה פעם. דברים פרוזאים. וכשצבא לא עושה את זה, אין מנוס מאשר לומר לא היה לנו צבא. זה מה שאני זעקתי במאמריי, זה מה שאני זעקתי בשיחות שהיו לי, זה מה שניסיתי להיפגש עם הרמטכ"ל חצי שנה לפני שמונה באופן פורמלי. לא הלך, לא הלך, לא. אין לי פשוט עם מי לדבר, ואחרי האסון באו ואמרו פאצי צודק. עכשיו, להקל על כולכם, רבותיי, השינוי של חיים הוא בהישג יד. הוא כל כך פשוט, הוא גם לא עולה כסף. וזמן השינוי, מן הסתם, יהיה קצר להפליא. ותתפלאו, ובלבד שתפנימו את ההגדרה צהל ושגרה כלא צבא. התיקון כל כולו הוא לחייב את המערכות להתנהג כצבא לכל דבר. כלומר, צבא שמתייחס לתורת הקרב, צבא שמתייחס לעקרונות המלחמה, צבא שמתייחס לכללי הניהול. ואתם יודעים מה? אני עברתי את זה. לא בכדי בניתי לצהל תוכנית אלטרנטיבית, קיבלתי עד למנדט, כבר לא כרגע לא אחזור על זה. אבל בעיה אחת, מי יעשה את זה, פצי? מי, אתה ואני, מה זאת אומרת? ברגע, תבינו, הבעיה היא לא מנהיגות השד יודע מה. הבעיה היא, נחזור ל... אתם רוצים דוגמה? בבקשה, נחזור לדבריו של אב בית הדין הצבאי במשפטו של אור עזריה. מה הוא אמר? לא נקרא, הכוונה היא בפלוגתו, ביחידה הזו ש... באו תראה תפקד, לא נקרא כללים של צבא, לא מסדרי בוקר ולא ביקורות ולא תחקירים ולא תדריכים, כלום. ההפקרות הזו היא מאפיינת את צה"ל בימים של שגרה,
והיא מטעה, כאילו הדברים משתנים בזמן מלחמה. למלחמה יש את הכללים שלה שנותנים יותר ביטוי לחוקי המלחמה, אבל יש גם את הנושא המקצועני, והנושא המקצועני הוא מאיתנו והלאה. לכן אני אומר, התיקון הוא כאן. גם כמובן יש דבר נוסף שהוא לתחום האזרחי, והוא היכולת שלנו, החובה שלנו והיכולת שלנו לתת מענה לנקודת התורפה הקשה מכל שפוגעת ומזיקה, וכוונתי לחסרונה של אחריות אישית במגזר הציבורי. שני היעדים האלה, להפיכת צהל לצבא מקצועי, ריבונו של עולם, כלומר צבא שיתפקד לפי כללים מצד אחד, והיכולת שלנו להביא, מה שנקרא, להשריש אחריות אישית במגזר הציבורי, רבותיי, זה הכרח, וחשוב מכל זה בהישגיין. תודה רבה. אנחנו ניפגש במוצאי שבת הבא. תודה. ובינתיים שיהיה לכם שבוע של מחוץ לקופסה. תודה. תודה. תודה רבה. יום חברים, שבוע. אהבתם? לחצו לייק. חשוב בעיניכם, לחצו שיתוף. פרטים נוספים, לרכישת ספרים, בכותרת. להתראות בסרט הבא.